סדר היום מאוד עמוס כאן, הוא מתחיל בדרך כלל מוועדות, לעתים יש גם ישיבות סיעה, מפגש עם משלחות, גם מהארץ, גם מחול. כמובן המליאה שמתחילה אחרי צהריים, הצבעות, מהצבעות לאימון, לחקיקה. בהמשך השבוע יש גם שאילתות, הצעות לסדר, דיונים דחופים. יש הרבה כלים פרלמנטריים לחבר כנסת שעובד, ובמקביל כמובן פגישות עם הציבור, גם בכנסת וגם מחוץ עליה. אני חושבת שההבנה שלהיות חבר כנסת או חברת כנסת במקרה הזה זה עניין של שליחות. זה עניין של לבוא ולעשות למען אחר ולא רק לעצמך. להבין שיש עבודות אחרות הרבה יותר קלות, אבל הכנסת היא המקום לשנות חיים לאזרחים במדינה. מעניין, אני חושבת שזה גם וגם. אני חושבת שרוב התקשורת, ובעיקר ברשתות, יש הרבה מאוד ניוז. המיקום של הרשתות הוא משמעותי אל מול התקשורת המסורתית, כי בעצם נותנת פייט לדבר שהוא קשה מאוד להכחיש אותו. אבל כן, יש גם הרבה פייק, אני באופן אישי נתקלתי בהרבה פרסומים שאת לא היו נכונים. תראי, בשלב זה של חיי, אחרי די הרבה שנים פה, כי יש פה מלא חדשים, אז יחסית אני מהוותיקות. רוב החיים האישיים שלי די ידועים, אני גם דיברתי הרבה, גם על ההורות המשותפת שלי, גם על החיים הפרטיים שלי, כך שבוא נגיד, את צריכה לקחת חג חדש בשביל זה. אני מאוד מקווה בתפקיד של שרה, זה מעניין אותי, השפעה יותר גדולה, התקציבים, היכולות. חבר כנסת בסוף, אחרי עבודה פרלמנטרית ארוכה, ראוי שיהיה שר. אני חושבת שזה דרך ראויה, אני לא חושבת ששר צריך להיות בקדנציה הראשונה, עבורי זה כבר קדנציה שלישית, נראה לי שאפשר בעתיד לחשוב על תפקיד כזה.